הייתה מלחמת יום כיפור, שהיא נפלה באמצע מערכת הבחירות לכנסת השביעית. ואני הייתי כבר בתנופה מלאה של תעמולת הבחירות של הרשימה. לא במיוחד דאגתי מפני שידעתי שעשינו עבודה טובה, באמת עשינו עבודה טובה בכנסת, והקהל שלנו רוצה מאיתנו, כך שממש לא דאגתי, וניהלתי מערכת בחירות רגיעה ובאמצע. זה כבר סיפרתי שישב פה פרופסור קרייטלר והתחילו הצופרים והייתה מלחמה. כשהמלחמה נגמרה, גולדה סירבה לדחות את מערכת הבחירות, סירבה לחלוטין הייתה דרישה לפתוח את רשימת המועמדים. דברים השתנו, לא הסכימה בשום פנים. ואנחנו שינינו קו לחלוטין, את הדגש של מערכת הבחירות, העברנו אותו לחיילים. חיילים ישבו מעבר לתעלה, והמוני חיילים היו מגויסים. ואז אנחנו ממש הפנינו את כל מערכת הבחירות שלנו, כל התעמולה שלנו לעבר החיילים האלה. שהתברר בדיעבד שזו הייתה טעות. ואז באמצע, הבחירות היו ביום האחרון של 1973, 31 בדצמבר, תכף אני אספר לך סיפור על זה, ולא נשאר הרבה זמן, המלחמה נגמרה מלחמת אוקטובר נגמרה בראשית. נגמרה באמצע נובמבר, אני חושב. והאמריקאים רצו לכנס ועידת שלום, שלמעשה תהיה בהנהגה האמריקאית, למרות שגם הסובייטים היו כאילו שווים לאמריקאים. שני יושבי ראש שווים, קיסינג'ר וגרומיקו. ואז בא הרעיון לנצל את זה בשביל מערכת הבחירות, לשלוח אותי עם צוות צילום לז'נבה כעיתונאי, צלם אותי עם הוועידה, ובצורה זאת לשים דגש על הקשר שלנו לשלום. וכך היה, יצאנו לז'נבה, התאכסנו במלון הזה הנהדר, שבה, רגע, אני לא בטוח, שגרנו באותו בית מלון, אחת מבתי המלון. והלכנו כעיתונאים, ישבתי על דוכן, על יציע העיתונאים, עשו צילומים מאוד יפים שאני יושב פה גרומיקו ופה קיסינג'ר לרגליי. וזה כמובן לא עזר. אז צילמנו והשתמשתי בזה בתעמולת הבחירות, בסרטים של הטלוויזיה, וכאמור זה